לספר. שלום לא לספר, זה לא ייפטר. שלום לצופה הבא עם הבעיה אי שם בישראל. שלום. הלו. הלו, להתעורר שם. מה? מה נשמע? הכל בסדר. אני בן 18, ויש לי בעיה מה שמעצבנת. יש לך גם מבטא מאוד מוזר. אבל... אני לא יכול להפסיק לשיר. טוב, סתם. טוב, בכיף. תתבגר ותתקשר, כמו שאומרים. אני מזמזע. לכן נעבור לפינה עוברת. יש גם גגים בתוכנית? מה? וואי בלילה עד הבא. אז היה חיקוי שלי דרך אגב. מורן. אני הגעתי את עצמי מרוח. מורן, בואי איתי. אני באה איתי.